טוב חבר'ה, אני רוצה לספר לכם על הטמטום של תאילנד. אז הייתי עם המשפחה שלי והחברים של אבא שלי. היינו בתאילנד בדרך להאכיל קופים. פאקינג קופים. כן, קופים. מה שעם הרגליים והפה והאף, קופים. ירדנו מהמכוניות וחברים של אבא שלי המשיכו לנסוע. פתאום קוף רץ על אח שלי, קרא לו את השקית ולקח את כל הפירות והפיל אותם על הרצפה. אז מלא קופים רצו אלינו ואני והמשפחה שלי קפצנו פשוט בטיל על האוטו. אל תגידו כזה, רק סינלים, איזה אומרים. תארו לכם, אתם עומדים, רוצים להאכיל קופים והם פשוט מקבלים אותך בקבלה רעה, קופצים עליך, לוקחים לך אוכל שאתה מנסה להביא להם, וזה, קוף אחד עושה את זה ועוד איזה 200 קופים באים אליך ורצים אליך ובאים לתקוף אותך. אז כאילו אל תגידו פה סינלים או מה. ואחר כך, בזמן שחברים של אבא שלי ליטפו איזה עז שראו, פתאום קוף כזה בא, נשך אחד מהחברים של אבא שלי כזה באצבע. הם גם רצו לאוטו, באנו לנסוע כאילו ללכת, ואחר כך אבא שלי ירד רגע, והבין שזה כלום, אז המשכנו, כולם ירדו מהמכוניות וירדנו, ופשוט לא התייחסנו אליהם והם לא התייחסו אלינו. כאילו וזה. וככה פשוט גם לא היה לנו אוכל, אז לא היה להם מה לתפוס או מה לקחת מאיתנו. אז פשוט ככה וזהו. אז טוב חברים, זה הסרטון מעולה, זה סרטון ראשון לערוץ זה סטורי from life פדרו. אז יאללה, ביי.